שלום. תגידו שלום. שלום. עוד הפעם. שלום. שלום. לאן אנחנו הולכים ילדודס? להביא לאמא מתנה הביתה. תוציא את היד מהפה, שתבינו. להביא לאמא מתנה הביתה. למה אנחנו הולכים לקנות לאמא מתנה? כי יש לה מחר יום הולדת. לא מחר. לא מחר, אבל יש לה עוד מעט יום הולדת. נכון! דידי, אתה שמח? תגיד. תגיד שאתה שמח. אני שמח, אמא. ייי, עוזי, אתה שמח? אני שמח, אמא. אני גם שמח, אמא. אבא בחומן? לאן הגענו? המתנה של אמא. לחניה? כן, החניה של המתנה של אמא. כן, עוז? כן. ייי! הגענו! קדימה. קדימה. בוא, תעצור. פיפ פיפ פיפ. בוא. אנחנו חיפשנו לאמא מתנה, נכון? אנחנו חיפשנו לאמא מתנה. אבל לא מצאנו את מה שהיא רצתה, אז מה קנינו לאמא? מדבקות! לא, מדבקות קנינו לעוזי. מה קנינו לאמא? חרוזים! ומה נעשה עם החרוזים? נשחיל אותם לסמים ושרשרת! כן, דידי? כן! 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 יאללה, ידיים וחוצים את הכ... מוכנים? כן! ו... הבאנו לך! רגע! אני רוצה שתשאירו. אוי, רגע, נחזיר טיפה אחורה. יאללה, לשיר. מה אתה לא יודע? יוסי. רגע, חכה. בכינור. בסיבתו, משה בחצוצרה, והמערכון הובאו לחתונה, נשים בטף יצאו במחולות, וימחאו כך. יוסי בכינור, בסיבתו, משה בחצוצרה, והמערכון הובאו לחתונה, נשים בטף יצאו במחולות, וימחאו כך. ילדים, אתם רוצים להכין את המתנה של אמא? כן, נכין לאמא את המתנה ליום הולדת, את הצמיד. כן. אתה רוצה גם? אז בוא. כן. רגע. שלי. כן, תעשה את הפוזה שלך. איזה פוזה? ככה אנחנו עשינו בגן יגור. אני מראה את הפנקייק שלי. אתה מראה את הפרלק שלך. אז יאללה. בוא נלך לשולחן ונכין. מה נכין בשולחן? מכינים צמיד מתנה לאמא. כן. אני כבר ראיתי. בסדר. בוא נכין צמידי. נראה. קומי ממי. קומי. צ'ק. איזה צבע? כלי, סוף. רגע. יפה. עוזי, אתה, איזה צבע? עם צהוב, לא אדום, לא כתוב. גם עם זה. פחות? רגע, בוא נסדר. נכון. אל תסתכל על המצלמה, תסתכל על מה שאתה עושה.
יפה. דידי. אוי, כחול. כחול. רגע, משהו גרוע. למה אני אקח כחול? אוי! אוי. תרים את היבוא כשנפל לנו. אוי! לא קרה כלום. תפסתי כחול שנפל. הנה הירוק שנפל לנו. נפל! תרים את מה שנפל, ממי. הרמת? כן. טוב, אנחנו נסדר אותו אחר כך. טוב, עזוב, לסדר... אבל למה אתה מוציא? אמרתי לסדר אותו אחר כך. אל תוציא. יאללה. שים צבע ירוק במקום. שים ירוק. עדי בוא. שים ירוק. בוא עדי. בוא תביא. שים. שכחתי. עדי שים. אני תורי. אז יאללה. אני רוצה כחול. חכה עכשיו. חכה, קודם אני. יאללה, עכשיו אתה. שים. כחול. יפה מאוד. כחול. רגע, עכשיו. עוד, שנראה אותך. בוא נראה את המוצא.